שהוא רוב נותן לזה רקע. יש לי דמיון מטורף, אחי. תעשה איתו משהו, תעבוד איתו. אפשר כבר לתת את הצ'ק. איפה זה טוב? צפון תדעים אבל איפה שהכי חם, אבל יש לי עוד קבוצה. איזה עניין בגלל שקט, שופט שיש לנו דפוק שם זה עולה. וואלה, הייתי עם זיידן ועדי זיידן, וואלה, זיידן הכי משוגע, תן לו פשוט לחוץ, אני קראתי איתו. וואלה, לפני שהוא נכנס למכון, אמרנו וואלה, עזרה, הקדמתי על הבן אדם הזה, הוא היה כזה חרמון, עושה לי פעיל, כזה חרמן, אחי, הלכתי איתו, אנחנו נכנסים, אמרתי לו, נכנסתי מחד סבבה, כמובן, אנחנו דחק לזיידן לצד, עושה לו נכנס, הוא עושה מי רוצה איתן, אני יודע, שרני, אני יושב קפש, פתאום בא מישהו לזיידן, חשבתי הוא יגיד לא. לא ראיתם דברים כאלה, אחי, אחת בת איזה 40, יש לה פרצוף סבבה, בסדר, עזוב הפרצוף אחי, אבל הגוף וואלה אם לא יודע קרס, אני מה אני כאילו, אבל קרס יחסית גדולה כזאת, אתה מבין? וואלה גניך עם טנק כזה, וואלה נגנב, הוא נכנס אחי. הוא עושה וואלה כאילו, אני זוכר חיכיתי שם, אמרתי לכלא, אבל אני לא אמרתי עוד צבא, אבל אמרתי זיידן זה תן לו כאילו חוד אחי, זה לא משנה כאילו, יש לו את המגן, רק תן לו והוא נכנס אחי, הוא עושה לו בכסף. אמרתי, וואלה, כסף שקל, מה זה? זה לא טראומה, מה באתי לו? שבהלם אני בחוץ, אני אומר, מה זה? מה קרה לו? אתה ישן עם מזגן בלילה בכלל? בטח. ככה בטמפרטורה הזאת? המזגן דלוק מאתמול ב9 בערב. טמפרטורה. המזגן דלוק 25 שעות כבר. מיד שהתמחתי לישון דלוק. מה, זה לא קניתם שם בפלאפון, מה זה? לא, לפעמים כשאתה קם נגד אתה מתקלח, תן לו איזה 20 דקות, חצי שעה פה לנו עכשיו. לא, הוא יהיה דלוק עד 4:30. תן לו הפסקת מים, אוכל. הוא חייב לתת לו לנוח לפעמים, אתה יודע מה זה לעבוד את הסן. זה לא מקרר שהוא... שילך סיבוב לעיר. כאילו מישהי שזה סתם. פאדי, אתה בחדר שלך סאונה. אני לא יודע איך אתה יושב. שמע, יש לו את החדר הכי חם בארץ. אני קורא לפאדי הסאונה של פאדי. אין אחד שלא נכנס ולא אמר את המילה סאונה, כאילו... בטח מה, אתה גם נכנס, התחלתי להציע כמו כלב. אין מצב שבא אחד בא אליו ואמר חם פה ורותח כמו במדבר וזה, אבל סאונה אין אחד שלא אמר את זה, כאילו, אין. בטח סאונה. כל אחד צופים, גדור, זה מה זה סאונה, זה, איפה אני בסדר, חם. כולם רגילים למזגן, כולם תגידו צפונים. את המילה הזאת, אני לא יכול לשמוע את זה כמו... לא, אתה עכשיו פאדי אצלך בחדר? ככה קר. וואלה, אולי אני אעשה אזכרה אחרי, אני אבוא לרוסים ויגידו לו, חזרו לסאונה טבו עם וודקה. אני אבוא שרים עם מעלים ככה מאחור, ראית להם כפות, מגב, כי נביא, גומי של משהו. בקצב משפחתי הקפקצי, בוא נראה איך הוא עושה. אני קפקצי. עוד אחד שם, תקשיב, קפקצי התחתן, אבל תראית הזאת, תקשיב. פתאום הוא חותך לנושאים. חוזרים לקוסקוס, לבן תרגיזות שאמרה, מה זה זה שבדיוק הלכת? אז אתה רואה איזה שם אחד שמתחתן קפקצי, אז הוא עושה, נגידו למשפחה שלהם אחי. אז הוא עושה, אני חולה קעקועים, וזה מראה בנפגסית, הוא אומר, אני חולה קעקועים, אני כל מקום עושה קעקוע, וזה, קיצור, אז נולד להם בן, אשתו חודש שמיני, כשמשהו כזה, אז הוא אמר, אני קובע את השם, אנחנו קפקזים קובעים את השם, הוא קובע לילד שקוראים טומי, אחי. טומי, אחד תסביר, הוא רוצה לקרוא לו טומי, אשתו רוצה גם, אתה מבין? פה שם אז הוא אומר, נעשה להפתעה, אני אפתיע אותה, אני כבר, כן, אז הוא אמר, לא, לבן, אז הוא אמר, לבן של מה זה, של כליוח משלמות, אבל זה טומי, מה זה שם השני? אגם. אגם לבן? כן, אז שמע, אז הוא אומר, אני אעשה, תשמע אתה מצחיק, אני סבתא לאשתי, כאילו שאין מצב שהוא תסרב, אני אעשה קעקוע כאילו על היד, אתה מבין? מראים אותו הולך למקעקע וזה, אז אמרו לי לפני בכלל שתפתיע אותו, אז היא נכנסת לשם ועושה לו, מה זה צריך להיות? כזה לא קעקוע שאתה עושה לה, הוא קוזקוף, אתה עושה לה, מה זה צריך להיות? קעקוע, מה זה השם הזה? מי זה טומי? אז הוא אומר, השם של הילד וזה,
אז הוא עושה לה, מה זאת אומרת טומי, אני אמרתי שאני רוצה לקרוא לו אגם, אני מחליט, אתה קודם, לא, הוא עושה לו, הקודם גם החליט, הוא עושה לו, קיצור, אם עושה לכוח אז הוא עושה לה, בא, לילד אתה נס את השם הקודם, קראת לו סימן, עכשיו גם לזה, לילד לקרוא סימן, אז הוא עושה, עכשיו גם לזה אתה רוצה לקרוא אגם, מה זה ילד קפקזי, הם שניהם קפקזים, הם ישראלים כאלה, אתה יודע גם נראה טוב כזה, אז הוא עושה, לא אתה רוצה לקרוא אגם, זה ילד קפקזי, הוא לא יסתכל, אז הוא עושה לה, אחרי המוזמן כזה, מה אתה מתווכחים, הוא עושה, הוא לא, ילד קפקזי לא ילך עם שם אגם וזה, זה שם אשכנזי, מה זה, משהו כזה, אז היא עושה לו, זה שם לועזי, ומה זה טומי, שם לועזי של ארס, וזה, אני אומר לך משהו מצחיק, אני אומר לך, ואתה... זה ילד אגם? כן, וזה קפקזי, ואז הוא עושה, אני רוצה, ושמתי את הקרקור ביד ימין, אבל זה היד החזקה שלי. אז הוא עושה לו, מה יד ימין? אתה ראית על זה, אז עשית על זה, ביד שמאל לא עושה את הקרקור, הכי נחקות. אז היא הסתלבטו על הפעילות החתונה שלו, הסתלבטו על כל התוכנית, כל הסטנדאפיסטים שם, פעילות החתונה שלו, ואז כאילו מראים את החתונה שלו. כן, כאילו את החתונה שלו, ומדבבים את זה, כאילו, מה אני לא זוכר, זה המצחיק הזה, אחד, אז הוא עושה, אם תשכח ימיני, בעצם עזוב, אני לא כל כך סגור על ימין, עזוב, תשכח שמאלי, ושומע את הכל, אתה רואה את החתונה שלה, גינו את החתונה שלהם, שתי קפקזים על איזשהו גאים הם, איזה אחד הוריד את החולצה שלו, ובסוף הם יתחילו לדפוק גליצ'ים בעולם, כן, כן. נכון לי, אז ראיתי, משפחה